תראה לי אותו. מכונת זמן, אני רוצה לראות אותו. אמר לו, חזור לאחוריך. הלך וישב, מה כתוב? בסוף 8 שורות. אתם זוכרים? אמרתי לכם שבאקדמיה היוונית ישבו ב8 שורות, בבתי המדרש אותו הדבר, ובסוף ישבו האהבלים, הטמבלים, אלה שיושבים, מגרדים באף, לא מבינים שום דבר לחיים שלהם. הלך וישב בסוף 8 שורות. מי ישב בסוף 8 שורות? משה. משה רבנו הולך לפי הדרמטורג כאן ויושב עם האבלים המסכנים והטמבלים שלא מבינים כלום, העיקר שישבו בית מדרש שלא יפריעו למבוגרים האחרים לעבוד. רבותיי, והוא שומע את רבי עקיבא מדיים ככה וככה. רבי עקיבא גם דיבר יידיש, נכון? זה הרי ברור. ולא היה יודע מה הן אומרים. מי לא היה יודע? מוישה לא מבין כלום מה מדברים בבית המדרש.